Ah oui, il m'y échappe et rime, l'eau. Il m'y échappe et rime, as l'eau. Il m'y échappe et rime. Met mitzvah. Moutard, les tamé, je vais le mettre mitzvah. ובשביל מי את מצווה? אבל ברוך השם, מטפלים היטב. ידועים דברי הר"ן, דרשות הר"ן, י"א, על הפסוק ואמרת, כוחי ועושם ילי, עשה לי את החיל הזה. שמשמע, יש שמבינים, שאסור לך לומר, כוחי ועושם ילי, עשה לי את החיל הזה. לא נכון. ואמרת, אתה חייב לומר, כוחי ועושם ילי, עשה לי את החיל הזה. אם המפקד יגיד, חיילים, מה אפשר לעשות? יש מלחמה. מי אנחנו, מה אנחנו? ימינו כצל עובר, אבל נלך. ואם נהרג, תהיה מיתתנו כפרתנו. אם ככה הוא מדבר, צריך לפטר אותו. אלא הוא צריך לומר, חבר'ה, נלך ונכסח אותם. הר"ן אומר, ואמרת, כוחי ועושם ילי הזה, וזכרת, כי השם אלוקיך הוא נותן לך כוח לעשות חיל. יש לנו חיל, והשם נותן כוח לעשות חיל. עכשיו מדובר על חיל כלכלי, חיל צבאי, אותו דבר. כלומר, ריבונו של עולם, הוא שפועל, אבל הוא פועל על ידינו מתוכנו. אם השם רוצה, הוא פועל ישירות בנס. אם הוא רוצה, הוא פועל בטבע. אם היה, הוא מחליט, נס או טבע, או מורכב. מאמר רב חרל"פ, ברוך השם, תנועה ציונית, שיבת ציון, בעניין הארץ, אבל חבל. כי מה שאדם עושה במסירות, השם עוזר לו. אנחנו מתמסרים שיבת ציון, בעניין הארץ, השם עוזר. אבל אם היינו מאמינים בנס, היה עושה נס. אבל אם אנחנו לא מאמינים בנס, אלא עושים הכל במעשה ידינו, הוא יעשה נס. זה איגרת לרב קוק. הוא אומר, בסוף נדמה לי, הוא אומר, שהרב לא אומר ככה. טעיתי? אומר הרב קוק, כן. זה לא נכון. הקדוש ברוך הוא עושה איך שהוא רוצה. יזהר כבודו. שלא יהיה מקצץ בנטיות. כופר בעיקר, כופר בשם. אבל הוא מוכן לעשות כל מיני מעשים חשובים וטובים. קוסס בנטיות, אבל מישהו מאמין בשם. אסור להיות מקצץ בנטיות. צריך לפעול בכל הדרכים שבידינו. גבורה שבגבורות. אותו דבר. לא בחיל ולא בכוח, כי אם ברוח. אז לא צריך חיל, לא צריך כוח, צריך רוח. תשובה, אין פסוק כזה. הפסוק הוא
ברוכי, רחל וכוח. הרוכי, רוכי הוא הנשמה של רחל וכוח. הרי זה הפטרה של חנוכה. חנוכה לא לחמו בחיל ובכוח. ודאי. אבל מתוך רוח. מובא במאמר של רב ציודה לצניות ולטהרה בישראל. היה הולך רב ציודה מצד יום עצמאות, כל יחידה היה שואל מה זה, מה זה, מוחא כפיים, יחידת הבנות הוא לא מוחא כפיים, והיה אומר, אלה ברכב ואלה בסוסים, ואנחנו בשם השם נזכיר, ברכב ובסוסים. לא בחיל ובכוח, כי אם ברוכי, חיל והכוח. יוליוס קיסר אמר בלטינית, אני למדתי לטינית 6 שנים, מה שנקרא צער בעלי חיים, אבל בכל זאת לא למדתי יוונית. רחמה ועל כל מעשיו. אמר יוליוס קיסר, וניבי דיוויצי. תרגום, באתי, ראיתי, ניצחתי. צריך לי שילמד שער הענבה ורוחות צדיקים. אבל מלך פולני האחד, שמו יאן קויוצקי, לפני 300 שנה או 350 שנה, אמר וני ויסי, דאוס ויסי. באתי, ראיתי, האל ניצח. או, יותר טוב. ואני אמרתי, ונימוס דאוס ויסית. באנו, ראינו, ריבונו של עולם ניסח. הוא ניסח על ידינו ומתוכנו. באלוהי נעשה חיל, הוא יביס חיינו, הוא יביס צרינו. ובא קמה, ובא מציע כובב, הרועה הבקיר את אסון, באו זאבים אכלו את אסון. אז הוא צריך לשלם כי הוא הבקיר. אבל אולי נאמר, אם הוא היה שם, אומר, אם הייתי שם, מה יכולתי לעשות? אם היית שם, אולי השם היה עושה לך נס. כמו שהוא עשה רבי חניה בן דוסה. הוא אומר, אם הקדוש ברוך הוא יכול, רוצה לעשות לי נס, הוא יכול לעשות לי נס בלי שאני שם. ישירות. הצאן יהרוג את הזאבים. רבי חניה בן דוסה אמרו לו, העיזים שלך עושים דברים. הוא אמר, לא נכון, זה דובים. אמרו, אין פה דובים. אמרים כי דבריי, מחר כל עז תבוא עם דוב בקרניים. וכן היה. אז אם השם רוצה לעשות נס, שיעשה נס בלי הרועה. ואם הוא לא רוצה לעשות נס, מה הרועה יכול לעשות? לא, אומרת הגמרא, זה ניסה רבה. עיזים, דובים, אבל ניסה זוטה, אולי השם היה עושה לך, אם היית שם. מה זה ניסה זוטה? תוספות, 4 מילים, רוח, גבורה וחוכמה להילחם. כדי להילחם דוב אריה, אגב, לפי חז"ל הם באו ביחד, וגם הדוב בא עם הרבה דובים. צריך הרבה גבורה. וגם הרבה חוכמה. והשם עשה נס. והיה לו רוח, גבורה וחוכמה להילחם. קושיה. בשביל זה השם עושה נס.
אומר דוד לשאול, אני הולך לקרב, מי אתה? סוסיק, הרגתי דוב ואריה. עכשיו אני מבין למה הרגתי דוב ואריה. יש לי כוח ואומץ וגבורה להרוג את גוליית. אתה בא אלינו בכידון ובחנית, ואני בא אליך בשם השם. מזמור י"ח מתחלק לשלושה חלקים ככל דבר בצה"ל. חלק ראשון זה חלק חרדי. מה זה אדם חרדי? אדם ירא שמיים, מקפיד על קלה כחמורה, זמנו הפנוי לומד תורה, אבל המדינה, הצבא, זה לא בראש שלו. יהיה, בינתיים לא. בגלות, בגלות אנחנו לעשות, להתפלל. אף על פי שהיו גלויות שלחמנו. בגזרות תח ותת יהודים לחמו בצידי הפולנים שהגנו עליהם מפני הקוזק. גם בברבל, בין ערדי הפומדיטה, היה ליהודי צבא קטן להגן עליהם מפני כל מיני פורעים וכו'. נו, אתם יודעים, נו. או יוצאים על קש ותבן. איך יוצאים על קש ותבן? עם תהילים? עם מקלות? יוצאים עם צבא. אין לנו צבא. קטן. אבל על פי רוב זה נכון. התפללנו. זה החלק הראשון של המזמור. עפפוני חבלי מוות. נחלי בליעל יבעטוני. חבלי שאול סבבוני, קדמון ומקשה מוות. ויקחה אל השם, השבע, ואז, ותיגש ותירש הארץ, ומוסדרים ירגזו, ויתגשו על העשן ואפו, וידע על כנפי רוח, ישת חוטר זרו, מנוגה יבוא, וירחם אלון, וישתחיצה, ויפיצם. הקדוש ברוך הוא מופיע מן השמיים. והוא מחסל את כל האויבים. זה החלק הראשון. חלק שני, כידוע, פתיחתא דאיכא רבתי, ארבע מלכים היו. מה שביקש זה, לא ביקש זה. והשם נתן לכולם. דוד אמר, אחדפה אויבי ואשיגם. אמר לו השם, אני עושה. אמר עשה, אני רודף ואתה משיג. אני לא יכול ליצור מגע, לא יכול לרדוף, כן. אמר השם, אני עושה. אמר יהושפט, אני לא יכול לא לרדוף ולא להשיג, אלא אני שר שירה. שר תפילות לשם, מזמורים, להקת צה"ל. אני עושה. אמר חזקיהו, אין לי כוח אפילו לשיר, אני שוכב על מיטתי. ואתה. לכאורה מי יותר גדול, חזקיהו שוכב על מיטתו. א', חזקיהו עשה המון מלחמות. זה לא נכון. המון. לא מצוי גבורה. אלא פה היה אויב מסביב, סגר את הכל. לא היה מה לאכול. ב', הם חולקים על מסילת ישרים. נראה איך אפשר לחלוק. פרק י', מידת הנקיות. דוד היה נזהר ומנקה עצמו ניקיון גמור. מכל אלה, ועל כן היה הולך למלחמה ביטחון חזק, והיה שואל איך דוף אויבי ואשיגם, ולא אשוב עד כלותם. מה שלא שאלו, יהושע, יהושבת, עשה, חזקיהו,
כפי שלא היו מנוקים כל כך. ודאי מנוקים, לא כל כך. והוא, מה שהוא בעצמו, שאמר הוא בעצמו בתוך דבריו, יגמלא לי השם כצדקי, כבור, בור זה נקיות, ידי ישיב. ואמר עוד, ישב השם לי כצדקי, כבור ידי נגד עיניו, הוא הבור בניקיון הזה שזכרנו. ואז אמר, חזר ואמר, כי בך ערוץ גדוד, אכדוף אויביי, ואשיגה. אז החלק האמצעי, דוד מסביר, שמרתי דרכי השם, צדקי, כבור ידיי, מזכיר, אם חסיד יתחסן, אם נבר, נבר זה טהור, תתברר. ואז בא החלק השלישי, כי בך ערוץ גדוד, ובלוהי עדל יקשור. ביטוי מוזר, בך ערוץ גדוד. מי רץ בגדוד? הקדוש ברוך הוא או דוד? בך ערוץ. אני רץ בך. ובלוהי. איך לעבור על חומה? עדל יקשור. האל, המעזרני חיל, משווה רגלי כאיילות, מלמד ידי למלחמה. מגין, תיתן לי מגין אישך, ארדוף אויביי ואשיגם, ולא אשוב את כלותם, הם חצם, לא אוכלו קום, יפלו תחת רגלי, ותעזרני חיל למלחמה, תכריע כמה תחתיי. ואשחקם כעפר על פני רוח. הבנו. זה החלק השלישי. מתוך רוח השם, אמונה בשם, דיקות בשם, מידת... לוחם בתוכנו. ומה עם החייל שאין לו כיפה? זה שאלה, כבידה. זה דומה מה ששאלו את הרב קוק. איך הרב מעריך את האנשים האלה שלא מניחים תפילין? הוא אמר, אבל הם מניחים רעפים על גגות, בונים גגות. תפילין זה מידת הנקיות, אבל גם חסד וגם להילחם. וגם להרג, וגם מסירות נפש. זה עוד יותר מידת הנקיות. נקיות מסוג אחר, שזה לא סותר. הרבה כתוב על זה בספר אורות. שם השם לא שגור, אבל הוא בפנים. רק הם לא יודעים. והעולם לא יודע את זה. אבל שם השם בפנים. בשביל זה צריך עיניים. הראייה. הוא רואה. הוא רואה מה שיש בתוך הנשמה. איך הוא רואה? בחוכמה וברוח הקודש. הוא רואה. אבל תראה כל החטאים. מבולבלים, מבולבלים. בפנים, שם השם. שיחות הרב סיודה, כרך אמונה, שכחתי. שיחה עם חיילים. חילונים. לקראת פסח. מדבר על פסח. הוא לא מדבר על פסח. על עם ישראל, על סגולת ישראל. הרב, אנחנו לא דתיים. אתם לא דתיים. מה זה דתי? מה זה דתי? אתם כן דתיים. אז כל צהל, יש מידת הנקיות, ומקיימים. אכדפה אויביי. ואשיגם. ריבונו של עולם, לוחן בתוכנו. השם נותן לך כוח לעשות חיל, רן, הכוח
הנטוע באדם, כוח טבעי שנטוע בפנים. זה נראה טבעי, ודאי זה טבעי, אבל זה מטבעי, מכוח ריבונו של עולם. השופטים, ותהי עליו רוח השם, רוח השם או רוח השם, שימשון ארבע פעמים, רוח השם לפעמו מדן ועד אשתאול, ועוד, ותסלח עליו רוח השם. שמשון, גדעון, עתניאל, תרגום, רוח גבורתה, מובא ברד"ק או ברלב"ג, לא זוכר, רוח גבורתה מקודם השם, ותחל רוח השם לפעמו מיד אשתאול. שמשון, ומה הוא עשה שם? שבר את הראש. מה עושים, מה עושים? והוא מצא את הביטחון. הוא עשה, הוא הצליח. ומרר להם את החיים, ובסוף ותשבות הארץ 40 שנה. זה רוח השם, סייעתא דשמיא העליונה, איך להציל את עם ישראל. שלשום היה אדם קדוש, ודאי. הוא היה ראש הסנהדרין. ודאי. ראש הסנהדרין הוא ברור, הוא ברשימה. אדם קדוש זה מגרות הרב קוק. עיין הספר שלי, שמשון הגיבור הקדוש, האחורי, האדם קדוש. אבל זה לא הנושא, היו הרבה אנשים קדושים בראשי סנהדרין. אבל הוא היה לוחם. שצריך להילחם, נפתח בדורו כשמואל בדורו, גדעון בדורו כמו שבדורו, שמשון בדורו כאהרון בדורו. הוא כמו אהרון, אהרון כהנים. תלוי, תלוי מה צריך. אם אהרון היה בזמן שמשון, הוא היה מתפקד כמו שמשון. אף על פי שהוא היה כהן. אני זוכר, כהנים שלחמו במסירות נפש על הניסים, כהניך הקדושים. כהן עדין, נותן שיעור בקצות, לא מבין את הקצות, אבל הנה הלכו ולחמו. פעם הייתי ב... ארצות הברית, יש מדינה כזאת בינתיים, אצל רב חב"ד. טוב, הייתי צריך לחכות, מצאתי ספר עבה, ליקוטים על חנוכה. מה שאמר הרבי האחרון ועוד ועוד, נפדפתי. אין מילה אחת על הגבורה הצבאית שלהם. גבורה בשביל התורה, מסירות נפש וטהרה, הכל אמת. אבל אין על הגבורה הצבאית שלהם. זה לא ישיביש. זה לא ישיביש. היום יום חמישי, שלישי. שלישי ביקרתי, כי אני נהג, ביחידות עילית. יחידות עילית שנכנסות בפנים, אם צריך. נכנסות בפנים בלבנון, בפנים באיראן, חידות עילית. חבר'ה, קטנים רזים, חלק עם ציציות ארוכים בחוץ, חלק עם כיפה גדולה, חלק עם גוזמבות. זה לוחמים זה, לך לך תגיד תהילים. אתה טועה, זה יחידות עילית. מספר אחד בצה"ל. גם כהניך הקדושים, גם יהושע בן נון, גם שמשון, ראש הסנהדרין. הוא שפט, הוא ברשימה, הרמב"ם יש רשימה. כי
השם נותן כוח לעשות חיל. טוב, אשרינו, השם ייתן לנו כוח, נמשיך, ויש לנו כוח, אנחנו ננצח, לא יודע מתי, לא יודע איך, אולי אף אחד לא יודע, או שיודע ולא מספר. אף אפי שאחד אמר לי אתמול, תברך אותי מחר, אני נכנס ללבנון. בירכתי אותו. ואם הוא לא נכנס ללבנון, הברכה חלה, זה לא ברכה על תנאי. הבוקר, היום נכנסו ללבנון? לא. הלבנון כתוב, הלבנון באדיר ייפול. לא, לא ליבן. פילי פלואין. טוב. נתחזק ונתאמץ, וזה עכשיו המצווה שלנו, מלחמה. ואנחנו בינתיים יושבים על הכלים, פסק מפורש של דוד המלך, אחד, הודעה. שלושה חבר'ה הלכו הבוקר לקחת דברים מן האוטו, כן? לקחת גם את הקרטון שאמרתי לקחת? כן? כן, איפה הוא? לא יודע איפה שמה. אבל לקחתם את הקרטון. אז כדי לשים אותו שהחבר'ה הלכו לקחת. זה קרטון עם בפנים חומוס. חומוס. שמו במקרן של הישיבה. מה? שמו במקרן של הישיבה. במקרן של הישיבה. טוב, אבל אפשר שם שהחבר'ה יקחו. יש שם 200 כלים קטנים עם חומוס. אפשר לאכול. החומוס נשאר בכפיהם. טוב, עד כאן בעזרת השם.